שמי עופר בסון, מאמן שוערים כבר 15 שנה בליגות הבכירות בישראל, מאמן שוערים בפרויקט השוערים של ההתאחדות לכדורגל, מאמן שוערים של נבחרת החופים בישראל, עובד עם שוערים צעירים, עובד עם שוערים בוגרים במשך תקופה ארוכה. המטרה שלי כמובן לשפר את השוערים שעובדים איתי, שיגיעו לרמות הכי גבוהות. יום אחד לא היה לנו שוער, מאמן שואל מי רוצה להיות שוער. עכשיו אני אמרתי, אני רוצה להיות שוער. מה אתה רוצה להיות שואל? תראה על עצמך איך אתה קטן, אין לך גוף בכלל. אוקיי, אתה מהיר, אתה יודע לשחק כדורגל, מה אנחנו צריכים אחורה שאתה נשחק כדורגל? אז אני אמרתי, אל תדאגו, חברים, יהיה בסדר. התחלתי את הקריירה בכוח בילדים. כשהגעתי לאולימפית, המאמנים נתנו לי המון ביטחון ונתנו לי לפתוח ברוב המשחקים. והנהלה שלי ראתה שוואלה, יש פה שואל צעיר, שואל ראשון באולימפית, לקחו אותי בחשבון. בגלל שהרבה מאמני שוערים והרבה שוערים מסתכלים ביוטיוב, מחפשים חומר, רוצים ללמוד, להתקדם ולהתפתח. לכן הגינו את הרעיון הזה, ובדיווידי הזה אני חושב שאתם נמצאו הרבה תשובות לשאלות שאתם שואלים את עצמכם במהלך כל השנה. החימום מורכב בתחילה מתרגילי תנועה, כאשר מתחילים בפלא גוף עליון ואחר כך עוברים לפלא גוף תחתון.
בשלב השני עוברים למתיחות סטטיות על פי אותו הסדר. בגיל צעיר יש להקפיד על המתיחות על מנת שהשוערים יהיו גמישים. אורך החימום משתנה משוער לשוער. בדרך כלל החימום אורך כ-7 דקות, ולאחריו עוברים לחימום עם כדורים. שילוב של משחק רגל עם תפיסות. השוער עומד באמצע השער, כאשר המאמן עומד כ5 מטר מול הקורה, ואילו שוער נוסף עומד בצורה אלכסונית לשוער. השוער יוצא ומקבל מסירה לרגל, ולאחריו נע לכיוון הקורה על מנת לתפוס את הכדור. שילוב של ריכוז עם תפיסות וזינוקים. השוער עומד באמצע השער כאשר המאמן עומד מולו כ5 מטרים, ואילו שוער נוסף עומד מול הקורה. המאמן בועט לכיוון השוער כדורים לתפיסות, וכאשר מוריד את הכדור לקרקע על השוער לזוז לכיוון הנגדי על מנת לתפוס כדור מהשוער השני. עליו לקום מהר ולחזור שוב לכיוון המאמן שבועט.
שילוב של טכניקה עם תפיסת עמדה. שוער עומד במרכז השער, כאשר מאמן ושוער נוסף עומדים בצורה אלכסונית כ-5 מטרים ממנו. על השוער להזיז את רגליו במהירות מצד לצד, ולהתייצב מול הכדור שניבט אליו. יש חשיבות מאוד גדולה לקשר בין השוער לבין המאמן שוערים. חייב להיות אמון הדדי ללא סייג וללא גבולות בין שני האנשים האלה. המאמן שוערים חייב לדעת כל דבר שקורה עם השוער. גם בבית, אם יש לו בעיות עם הילדים, עם האישה, כל דבר הכי קטן יכול להשפיע על יכולת הריכוז שלו. כמובן שההשפעה על יכולת הריכוז יכולה לגרום לו לטעויות במהלך המשחק, או לגרום לו למצב במהלך משחק שהוא מאבד את עצמו, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. אני מתאמן כל יום פעמיים, יש מאמן פרטי. אם אתה, יש לך מאמן שוערים טוב שעוקב אחרי השחקנים ואתה יודע ששחקן מסוים בועט פנדל 60-70% לצד מסוים, אתה צריך לזנק לצד הזה ולא לקחת פה רזיקה. יש פה הרבה עניין של אינדיקציה על שחקנים, וכמובן בליגה הישראלית אין הרבה תחלופה. בלי עבודה, גם שחקן, גם שוער, לא יכול להיות. להיות טוב, או הוא יכול להיות טוב, אבל באיזה הרמה, אבל לא בהרמה הכי גבוהה מה שיש בכדורגל מודרני. שוער ללא רגליים חזקות, זריזות ומהירות, יתקשה להגיע לכדורים. ניתן לשלב בתרגילים סקיפינג, כניסות יציאות, ניטורים קצרים בין הקונוסים, ובסיום התרגיל לשלב אלמנטים של טכניקה, כגון יציאות לכדורי גובה, אגרוף, תפיסות וזינוקים. שילוב של עבודת רגליים עם טכניקה. מניחים 4 קונוסים קטנים בכל צד, באמצע השער, 2 קונוסים גדולים. שוער יוצא מהצד לעבודת רגליים. התנועה מתבצעת על בונות רגליו והעקבים כלפי מעלה. כשהוא מגיע לקונוסים הגבוהים, עליו לצאת במהירות לקבלת כדורים. כאשר הוא מקבל כדור גובה, עליו להגיע לכדור בשיא הגובה עם מרפקים נעולים כלפי מעלה. כאשר הכדור קופץ לפניו, יש לתקוף לכיוון הכדור ולהקפיד על מרפקים נעולים וישרים קדימה על מנת להרוויח מרחק. כאשר יוצאים לזינוק, יש להקפיד שהגוף יהיה בצורה אלכסונית כמו חץ, והזינוק יתבצע לפי הסדר הבא: ברך, ירך, מותן, כתף. כשהכדורים נבטים לכיוון הגוף, יש להתייצב מיד ולהקפיד שהפיסוק יהיה ברוחב הכתפיים והגוף נוטה מעט קדימה על מנת לא ליפול אחורה. יש להקפיד שהכדור הנבעט יהיה במרכז הגוף. עבודת רגליים, שילוב עצירות וטכניקה. כפי שקורה פעמים רבות במהלך משחק, אנו נאלצים לנוע, לעצור ומיד להגיב לכדור שניבט. מניחים 2 כיפות על קו השער, ולאחריהם 2 כיפות נוספות, 0.5 מטר הצידה ומעט קדימה. שוער אחד נמצא בין הכיפות,
ואילו המאמן עומד כ-10 מטרים מול הקורה. שוער יוצא לעבודת רגליים, נעצר ומתייצב לביתה מהשוער הראשון. מיד לאחר התפיסה יוצא שוב לעבודת רגליים ומקבל מהמאמן ביתה לזינוק גבוה או נמוך. בסילוקים יש להקפיד ולהגיע עם הרגל הרחוקה בתנועת סיכול על מנת להגיע לכדור בצורה אופטימלית. בהדיפה יש להקפיד להגיע לכדור עם כף יד פתוחה ולהסיט את הכדור הצידה ולא לכיוון המגרש. כאשר הזינוק גבוה יש לדחוף עם הרגל הקרובה על מנת ששתי הרגליים יהיו באוויר. שילוב של עבודת רגליים עם סגירה אלכסונית. במהלך משחק קורה שאנו מזנקים ועוטפים והכדור מגיע לשחקן יריב. עלינו לקום מהר ולסגור את זווית הבעיטה. מניחים 4 כיפות מהמרכז לכיוון הקורה. המאמן עומד בצורה אלכסונית ואילו השוער השני עומד כ-10 מטרים מול הקורה. השוער יוצא מאמצע השער לעבודת רגליים, תופס ומזנק ומיד קם לכדור שני הנבעט על ידי המאמן. בעת הזינוק חשוב שהגוף יהיה לכיוון הבועט. במהלך משחק ייתכנו מצבים בהם השוער מתחיל תנועה לכיוון מסוים והכדור נבעט לכיוון הנגדי. על השוער להסתכל כל הזמן על הבועט ולהגיב בהתאם. שילוב של עבודת רגליים עם שינוי כיוון. מניחים 4 כיפות מהאמצע לכיוון הקורה. המאמן עומד כ-10 מטרים מהקורה עם כדורים בתפזורת. השוער יוצא מכיוון הקורה לעבודת רגליים ומיד כשמגיע לכיפה האחרונה מבצע שינוי כיוון לזינוק גבוה או נמוך, מבלי שהמאמן אומר איזה כדור ואיך תתבצע הבעיטה, בדיוק כפי שקורה במשחק. לגבי המאמנים, אחד הדברים החשובים זה לדעת לבנות תוכנית שבועית, לא ליצור עומסים מיותרים, לא ליצור אלמנטים של פציעות. עבודה ללא בקרה יכולה לגרום לפציעות, יכולה להשבית את השוער לתקופה מאוד מאוד ארוכה. לכן חשוב לדעת מה אנחנו עושים בתחילת השבוע, מה אנחנו עושים באמצע השבוע ומה אנחנו עושים בסוף השבוע. כמובן יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לקטע של המינון. היום בכדורגל המודרני, בדרך כלל שאנחנו עושים תרגילים, לא עושים יותר מ4 כדורים. אם בעבר מאמני שוערים היו עושים 10 כדורים או 12 כדורים, בשוער הכדור הרביעי כבר מבחינת עוצמות, מבחינה פיזית, כבר לא יכול לעמוד בדרישות. לכן היום אנחנו מקטינים את מספר הכדורים, וכמובן זה גורם לנו לחדד את השוער בצורה הרבה יותר טובה.
היום כדורגל מודרני מחפש משוערים שהם יודעים והם צריכים יודעת לשחק כדורגל. אתה צריך, צריך לחשוב כמה שיותר מהר, אתה צריך להיות דברים לפני שאפילו מאמן רואה. קבלת החלטות זה דבר שאני חושב אתה רוכש אותו, אתה לא נולד עם זה. אתה צריך להבין את המשחק בצורה של אפילו הייתי אומר רמה של מאמן. כאילו מה אני צריך לעשות באותו מצב כדי להביא לקבוצה שלי תוצאה, שאם זה למנוע כדור עומק או אם זה לתפוס כדור קרן או להגרף אותו. כוח וכוח מתפרץ. ניתורים, שילוב טכניקה. מניחים ארבע משוכות באמצע השער, אחת אחרי השנייה. המאמן עומד כ-5 מטרים מהמשוכות. שוער יוצא מהמרכז לניתורים קצרים ומהירים. במשוכה האחרונה מתייצב לזינוק. ניתורים, שילוב חזרות לאחור וטכניקה. שוער יוצא מהמרכז, המאמן עומד כ-10 מטרים מול הקורה. מנטרים מעל משוכה אחת ומיד נעים עם הרגל החוקה בתנועת סיכול לתפיסה או זינוק. מיד חוזרים ומנטרים מעל 2 משוכות, נכנסים פנימה לכיוון הקורה על מנת להרוויח זמן תגובה. כמו כן, מנטרים מעל משוכה מספר 3 ולאחר מכן מעל משוכה מספר 4.